בצבא, יהודה מוגדר חייל בודד. חזרתי יום אחד מהצבא. ירדתי במחלף הסירה ועליתי על הגשר לכיוון הבית. כשאני עולה על הגשר, היו שם כמה ילדים, והייתי עם הנשק וזה, הם אמרו לי, גולנצ'יק, גולנצ'יק. כזה רקדו מסביב, ואז כזה האמא צעקה, אומרת לי, עזבו אותו, תנו לו ללכת לאכול את הקוסקוס של אמא. זה משהו שנורא נגע בי כזה, כי בסוף, כחייל בודד, ואני לא אוהב את ההגדרה הזאת, חייל בודד, הרגעים האלה מאוד מאוד קשים כשאתה חוזר הביתה, ואתה מת לחיבוק של וואו, אנחנו גאים בך במה שעשית, ואין לך את זה. בסוף, המשפחה זה הדבר שהוא הכי קרוב אליך. ואם אבא שלי או אמא שלי היו מבינים מה אני עושה בצבא, אני חושב שהדברים היו נראים לגמרי, אבל פשוט לא מבינים, הם לא יודעים, הם חיים שונים, וזה חסר המעטפת המשפחתית הזאת. היי, אני גולדי. אני יוצאת ותיקה ופעילה למען יוצאים. אני לא ישנה בלילה, כשאני יודעת שיש חיילים שלא מקבלים חיבוק חם מהבית, שאין מישהו שגאה בהם, מישהו שנותן להם חיזוק ומשמעות לעשייה שלהם. אני בוכה כל פעם כשאני שומעת על חייל שיוצא להתרעננות ואין לו מרק חם בבית שמחכה לו, או אמא שתעוף עליו בחיבוקים ונשיקות. בין הבריות לא מתפתה לאחרות. אני מדמיינת את החיילים שמקבלים קופסאות מאמא, ולצדם חיילים שעברו דרך מייגעת כדי להיות חלק מהחברה הישראלית, אבל דווקא הם עכשיו נשארים לבד. אני קוראת לכם להצטרף ליוזמה של חיבוק מעם, ולשלוח לחיילים הגיבורים האלה, שהם סיירת אמיתית, הם חוד החנית של החברה הישראלית, את אהבתנו.